עכשיו לאחד הנושאים הרגישים בחברה הישראלית וגם המעניינים ביותר. כמה מחללי צה"ל בלחימה שוטפת מגיעים מהפריפריה, מהפריפריות, מי נמצאים יותר ומי פחות בבתי העלמין הצבאיים? מחקר מתמשך בודק את זה לאורך יותר מ-20 שנה. אומרים עכשיו שלום לאורך המחקר, פרופסור יגיל לוי, האוניברסיטה הפתוחה, שלום. שלום רב. קודם כל בוא תציג את המחקר שאתה עמל עליו כבר שנים, מה בדיוק אתה בודק ואיך? אני התחלתי לבדוק בראשית שנות 2000 את מיפוי חללי צה"ל, זה היה בעיצומה של האינתיפאדה השנייה, והמוטיבציה העיקרית שלי הייתה לעקוף חסמים שונים שעומדים בפני חוקרים ישראלים, לנסות ולמפות את ההרכב החברתי של הצבא, בעיקר הצבא הלוחם. וסברתי שמיפוי החללים נותן לנו אינדיקציה מסוימת, לא מוחלטת, מהו הרכב, בוודאי מאפשר לנו לעמוד על שינויים לאורך זמן, וגם לעמוד על משמעויות פוליטיות של ההרכב הזה. והנה אנחנו רואים על המסך עכשיו, 78% כיום מחללי צה"ל בלחימה שוטפת, מגיעים מפריפריה חברתית מעמדית, כך מצאת. כמה זה שונה מלפני 20 שנה? הציר הבסיסי, ציר ההשוואה שלי היה השבוע הראשון של מלחמת לבנון הראשונה, כלומר לפני 40 שנה, השבוע שבו בעצם כל הצבא לחם. ומה שגיליתי אז זה ש68% מן החללים באו מתוך קבוצות האליט, המעמד הבינוני של ישראל, החילוני, ורק כשליש באו מתוך מה שאנחנו מכנים פריפריה. כשפורצת האינתיפאדה השנייה, וזו בעצם תמונה שאנחנו רואים אותה לכל אורך השנים מאז ועד עתה, כשאנחנו עושים מיצוע של כל המלחמות, כולל לבנון, כולל סבבי הלחימה בעזה, מה שאנחנו רואים בעצם זה ירידה של נוכחות המעמד הבינוני ל-45%, ועלייה של קבוצות הפריפריה ל-55%. אבל כשאנחנו מבודדים את לחימת הבט"ש בלבד, לא את המלחמות, לא את הסבבים הגדולים, מההתנתקות ועד עכשיו, מתגלה התמונה שאתה מדבר עליה. כלומר, 78% קבוצות הפריפריה ו-22% בלבד קבוצות המעמד הבינוני, האליטות, לפחות חלקית של העבר. כן. נגיד, הנתונים שאתה מביא במחקר הזה הובאו בסוף השבוע בידיעות אחרונות אצל חן ארצי שרור, ואתה גם כתבת לפני 15 שנים ספר, מצבא העם לצבא הפריפריות קוראים לו. למה זה קורה? למה נערי, אנשי הפריפריה, תופסים יותר ויותר את השורות ביחידות השדה? יש כאן פעולה משולבת, שמרכיב אחד שלה הוא ההתרחקות הדרגתית, שאנחנו מזהים אותה בכל מיני צורות משנות ה-80 המתקדמות, של קבוצות הכוח בחברה בישראל, מלחימה, ממקצועות הלחימה, בוודאי מקצועות הלחימה של הצווארון הכחול, כפי שניתן לכנות את זה, לטובת מעבר למאגרים, לתפקידים הטכנולוגיים, או אפילו ניסיונות שונים להשתחרר מהצבא. זה חלק מתהליך חברתי עמוק, שבו ככל שחברה נעשית ליברלית, ככל שהאיום הביטחוני נתפס כאיום שהעוצמה שלו, לפחות הנתפסת, יורדת. ככל שחברה נעשית חברת שוק, כלומר ששיקולים כלכליים, שכניסה מוקדמת לשוק העבודה, ממלאים תפקיד מאוד מרכזי, הרי שמתפתחת איזושהי כמיהה לנורמליות, והכמיהה לנורמליות הזאת בהחלט מתה את הקבוצות המבוססות להתרחק מחלק מהסיכונים שכרוכים בצבא. בו בעת, קבוצות פריפריה מפתחות אתוס, שהוא אתוס מאוד מנוגד, שעבורם ההתקרבות למקצועות הלחימה היא סוג של מבחן התקבלות לחברה בישראל, סוג של כניסת כרטיס כניסה. אצל רבים מהם יש גם הזדהות אידיאולוגית עם המשימה, בין אם זו שקשורה בשליטתה של ישראל בהגדה המערבית והגנה על מפעל ההתנחלויות, או מרכיבים אחרים של תמיכה אידיאולוגית. והתוצאה היא שהתנועה הזאת המנוגדת מתרחשת לנגד עינינו, ובעצם היא אחראית לשינויים האלה במפה שאנחנו רואים. כשאתה אומר צבא הפריפריות, מי הם פריפריה? אני מניח יותר מוצא מזרחי, רוסי, דתיים? אני מגדיר את הפריפריה בצורה רחבה כפריפריה חברתית-כלכלית, לאו דווקא גיאוגרפית, לעתים גם תרבותית. ואני כולל בה את כל אותן קבוצות
שלא היו באופן היסטורי חלק מליבת העילית של הצבא. זו שהוא אישה על ידי קבוצות המעמד הבינוני, החילוני, בעבר בעיקרו אשכנזי, עם הזמן הוא בא גם במזרחים שהתקדמו אל מעמד הביניים ומעלה, והם בעצם היו המרכז הערכי, הסימבולי של הצבא. קבוצות אחרות הן קבוצות שנדחקו לשוליים, אם בשל חסמים פורמליים, אם בשל חסמים תרבותיים, אם בשל מבחני קאבה ואחרים. ואותן קבוצות, אני מכנה אותן קבוצות הפריפריה, והן בהדרגה בשנות ה-80 ועוד יותר 90 ו-2000, מתקרבות אל המרכז ומתחילות לאייש יותר ויותר תפקידים. לשים יד על ההגה יותר. איך זה משפיע אבל על צה"ל? אתה מותח קו מעניין למשל במחקר, בין מחאות משנות ה-90, בעיקר מחאת ארבע אמהות על היציאה מלבנון, ועד המחאות של השנים האחרונות בצהל שנראות אחרת. צריך להבין בצורה מאוד מאוד ברורה, מרגע שבו קבוצות פריפריה מוצבות בחזית ללחימת השיטור, ונוסעות את זה מתוך הכרה שזה התפקיד שהן רוצות לממש בצבא. ואגב, עם אחוזי ביקוש הגדלים על ההיצע, ביחידות כמו מג"ב, משמר גבול וחטיבות אחר. התוצאה היא שבעצם הצבא רכש לו מאגר כוח אדם צייטן, שבנסיבות של מוות, ואפילו מוות רחב, כפי שראינו בצוק איתן, הקבוצות האלה ממעטות למחות כנגד האופן שבו הצבא פרס אותן. למרות שבמקרה של בראל שמואלי הייתה מחאה מאוד מאוד חריפה, וגם אלאור עזריה אתה מונה, ודוד הנחלאוי בחברון, אלה היו מחאות של קושרים את ידי החיילים, תנו להם לנצח. כן, אבל צריך להבין שזו מחאה לגמרי אחרת. עם ארבע אמהות, או חלק מן המחאות שאפילו ראינו באינתיפאדה השנייה, הן סוג של מחאות שקראו בעצם לפריסתו מחדש של הצבא, כך שיצא מציר פילדלפי, או שיצא מדרום לבנון. המחאה החדשה שאנחנו רואים, שהיא עדיין מינורית, אבל היא בהחלט תתגבר, היא של קבוצות פריפריה, שטוענות, שזה כמובן הסאבטקסט, שבמערכת החוזית בינם לבין הצבא, הצבא איננו ממלא את החוזה, אם בכך שאיננו מגן על החיילים, שזה ראינו היטב בפרשת עזריה ופרשת דוד הנחלאוי אדמוב, או שאיננו מגן על החיילים במובן זה שמסכן אותם סיכון לשווא, בכך שקושר את ידיהם, שזה מה שראינו היטב בפרשת חדריה. המחאה הזאת איננה מחאה שמאיימת על יכולתו של הצבא להמשיך ולפרוס בגדה המערבית ולמלא את תפיסת הלחימה ואת התפיסה המדינית של הממשלה הנבחרת, בשונה מאוד ממה שראינו בלבנון. היא בהחלט נותנת לו חופש פעולה, וזה אחד הרווחים הגדולים שאפשר לומר שהצבא צובר מעצם כך שהוא בעצם משלים, אולי לעתים אפילו מעודד, את השינוי בהרכב הכוח שנמצא בחזית הסיכון. אוקיי, פרופסור גיל לוי, האוניברסיטה הפתוחה, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה, עקיבא. יצא עכשיו...